הזאת מזה, הוא למד מזה, למה לא למדת מזה, ושמה היית צריך את הפסוק הזה, מה כל אחד עושה עם זה? זה קצר עכשיו. ותנא קמא שואלת הגמרא, וכי מאחר דנפקא לן, מי הוא מלק והקטיר, הרי תנא קמא לומד, מאיפה הוא יודע להגיד שחותכים את שתי הסימנים עד הסוף, לפי תנא קמא הרי חותכים את שתי הסימנים עד הסוף, מאיפה הוא יודע את זה? הוא למד את זה, יש בעצם שתי פסוקים שאפשר ללמוד את זה, אחד מזה שכתוב והוא מלק את ראשו והקטיר, אז אמרנו השוואה בין הזמן של המליקה לזמן של הכתרה, כמו שבהכתרה הראש בנפרד והגוף בנפרד, אז כבר במליקה הראש והגוף בנפרד, זאת אומרת שחותכים עד הסוף, אז אם אתה לומד את זה מזה, אז למה אתה צריך את הפסוק של ויקריבו, שאומר לך שיש ייחודיות לעולת העוף? כבר אתה יודע את הייחודיות הזאת מהפסוק ומלק ויקטיר. בשביל מה אתה צריך את הפסוק של ויקריבו ללמד אותך את הייחודיות הזאת? למה לי? אומרת הגמרא, אילה ויקריבו, אם לא הפסוק ויקריבו, הווה אמינא, הייתי חושב שכמשפט, כמו התנאים האחרים, שכמשפט חטאת העוף, לא כמו שתנא קמא אמר כמשפט חטאת בהמה. ואם משום, ואז הייתי אומר שמולקים רק סימן אחד, ואם משום הוא מלק והקטיר, שיש השוואה בין המליקה להכתרה, הייתי חושב על השוואה אחרת. מה הכתרה בראשו של מזבח, אף מליקה בראשו של מזבח. לא להשוות שצריך לחתוך עד הסוף, אלא שאיפה עושים את המליקה, כמו הכתרה, איפה עושים את הכתרה, עולים על המזבח למעלה, ושם המקטירים זורקים על האש. אז הייתי חושב שזה מה שבאים להשוות לי, שגם את המליקה, איפה יעשו את המליקה? לא למטה, אלא יעלו בכבש עד למעלה ושם יעשו את המליקה. אבל אשתה, אחרי שהתורה כתבה לך והקריבו, להגיד לך שיש את זה ייחודיות לעולת העוף, אז אתה דורש מהפסוק ומלק והקטיר את הנקודה הזאת, שזה בא להגיד לך להפריד לגמרי בין הראש לגוף. זה כשיטת תנא קמא. אבל לא, זה מלק והקריבו הרע, זה לא שהוא לוקח אותו ושם אותו על המזבח, מה שבראשו של מזבח? נקריבו, אבל באיכות של העולה, כן. זה לפני שהוא מקטיר אותו על המזבח, נכון, מעשה גמר אותו. נכון, אותו נכון, הייחודיות שלו היא לפני זה במליקה, נכון, נכון, נכון. טוב, אז אמרו, אמרת נקמה, שמה הכוונה כחטאת? מה הכוונה כמשפט? כמשפט של חטאת בהמה. מה לומדים מחטאת בהמה? שלא בא מחולין, ושעושים אותו ביום, ושצריך לעשות ביד ימין. שלוש דברים. השלושת הדברים האלה הגמרא מתעכבת. דבר ראשון, מאיפה יודעים שחטאת בהמה אי אפשר להביא אותה אלא מן החולין, מנהלה? אומרת הגמרא, אמר רב חסדא דאמר קרא, ביום הכיפורים כולם יודעים שהכהן מקריב פר של עצמו וכיפר בעדו. אז קודם עשו פר אחד שלו, אחרי זה פר של שבט הכהונה, ואחרי זה פר של כל עם ישראל. אז בפר שלו כתוב, והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו, לומדים מזה אשר לו, שזה משלו, מהכיס שלו הוא צריך לממן את זה, ולא משל ציבור, הוא לא יכול לקחת את זה מהקופה של הציבור, וגם לא משל מעשר, אלא מהכיס האישי שלו, מהחולין. אז כמו שאת החטאת של הכהן הגדול ביום כיפור, הוא צריך להביא מהכיס שלו ולא מכסף של מעשר שני, אז ככה גם כל חטאת בהמה צריך להביא דווקא מכסף של חולין, ואנחנו גם משווים שגם עולה, שגם מעוף, שגם עולת העוף, גם צריך להביא מכסף של חולין, למרות שהיא עולה ולא חטאת, אבל עולת העוף הזו היא שונה והיא צריכה להיות כמו חטאת שלא מביאים אותה ממעשר אלא מחולין. זה הדבר, ההלכה הראשונה שלמדנו, וההלכה השנייה ביום, שצריכים לעשות את זה ביום. אז מאיפה לומדים שעולת העוף צריכה להיות ביום? בגלל שכמשפט, כמו חטאת בהמה שצריכה להיות ביום. שואלת הגמרא, מפה אתה צריך ללמוד את זה? מביום צוותו נפקא, יש פסוק בתורה שכתוב, אשר ציווה השם את משה, בשבוע הבא, אשר ציווה השם את משה בהר סיני, ביום צוותו את בני ישראל להקריב את קורבניהם להשם במדבר סיני. ביום צוותו לומדים חז"ל להקריב את קורבניהם, לומדים שקורבנות זה ביום. אז כתוב לך פסוק על כל הקורבנות שבעולם, שכולם צריכים להיות ביום. אז מה אתה צריך עכשיו להגיד לי, מאיפה אני יודע עולת העוף ששוחטים אותה ביום? כי כתוב כמשפט, כמו חטאת בהמה שביום. יש כבר פסוק כללי לכל הקורבנות. אומרת הגמרא, אתה צודק, כדין אסבא, זה באמת מיותר, סתם אמרו את זה פה. לא צריך את זה, אין צורך ללמוד את זה מחטאת בהמה. עולת העוף לא צריכה ללמוד את ההלכה הזאת מחטאת בהמה. דבר שלישי, ידו הימנית. אמרנו שצריכים
לעשות ביד ימין. את כל הפעולות בעולת העוף צריכים לעשות ביד ימין, כמו חטאת בהמה. שואלת הגמרא, גם את זה לא צריך ללמוד מחטאת בהמה. מדרבא בר בר חנה נפקא, רבא בר חנה אומר כלל. למדנו את הכלל הזה כמה פעמים במסכת, לפחות, כן, כמה פעמים. כמה פעמים במסכת זבחים למדנו את זה, וגם במסכת מנחות. פעמיים במסכת זבחים, פעמיים במסכת מנחות. למדנו את זה הרבה פעמים. מה הכלל אומר? דאמר רבא בר בר חנה, אמר רבי שמעון בן לקיש, כל מקום בקורבנות שנאמר, או הלכה לעשות עם האצבע, או שכתוב שכהן יעשה, אז זה ביד ימין. לומדים את זה מפסוקים, אבל הכלל הוא שאם כתוב כהן, אז זה ביד ימין. אז אם כתוב פה, פה בעולת העוף כתוב, יקריבו הכהן אל המזבח, כתוב את המילה כהן, אז זה ביד ימין. אז למה צריך ללמוד מחטאת העוף, מחטאת בהמה שצריך לעשות ביד ימין? כבר יש כלל שכל מקום שנאמר אצבע, או לעשות עם אצבע, לטבול את האצבע, אנחנו יודעים שזה עם יד ימין, או שכתוב שהכהן יעשה את הפעולה הזאת, אז גם הכוונה ביד ימין דווקא, אינה אלא ימין. בשביל מה צריכים ללמוד מחטאת בהמה, שהפעולות של עולת העוף צריכות להיות ביד ימין. כתוב בעולת העוף, ויקריבו הכהן, אז אם כהן, אז זה גם אז יד ימין. אומרת הגמרא, יש תנא שסובר שלא, אם כתוב כהן, זה עוד לא ראיה שצריך להיות יד ימין. אם כתוב אצבע, אז אתה צודק, צריך להיות ביד ימין. אבל אם כתוב את המילה כהן, זה עוד לא ראיה שזה ביד ימין. לכן, כאן אמנם כתוב כהן, אבל לא כתוב אצבע. אין שום אצבע בעולת העוף, לא כתוב בפסוק אצבע. כהן רק כתוב. כהן זה עוד לא ראיה שצריך בימין. ככה התנא סובר, ולכן הוא היה צריך ללמוד ימין מחטאת בהמה. אומרת הגמרא, ותנא קמא ורבי אלעזר ורבי שמעון, ממול העורף מנהלו, מאיפה? רבי ישמעאל, התנא האמצעי בברייתא, למד שכמשפט, כמשפט הכוונה, כמו שעולת, כמו שחטאת העוף מלקים מהעורף, אז גם עולת העוף צריך מהעורף, ולא מהצוואר. אבל חכמים, תנא קמא ורבי אלעזר ורבי שמעון, למדו מכמשפט הלכות אחרות, על מאיפה הם ידעו את ההלכה שצריך, שמולקים ממול העורף. אומרת הגמרא, גמרי מליקה ממליקה. הם לומדים, כתוב מלאק, מלאק, הם אומרים, במה מצינו קוראים לזה. כמו שכאן אתה יודע שמלאק, התורה אמרה בחטאת העוף, התורה אמרה מלאק, והתורה הסבירה לך שהכוונה ממול או פה, בצד של העורף, אז כך גם שכתוב מלאק בעולת העוף, אז זה גם מהצד של העורף. עד כאן זה הנושא הזה. עכשיו מתחילה משנה חדשה, שגם קשורה לפרשת השבוע, מה?